כאן חמסין ו... סמשרים! עונה 3 עידן הקרח חברים, ביצה. פעם שעברה הגענו למלא לקמצויות וקניתי עוד אחת, אבל מסוג שונה. אנחנו הולכים לפתוח את זה היום ולראות מה יש בפנים. ויאללה, אם אתה חדש בערוץ ועדיין לא יודע מתי הסרטון שלי יוצא, אז כדי לפספס אותו, צריך לרשם לערוץ, להפעיל פעמון כדי לקבל התראה, ויאללה בואו לשולחן אנבוקסינג! אוקיי חברים, אז זה גם שולחן אנבוקסינג, וכמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה סמשרס עונה 3, עידן הקרח, פעם כזה פתחנו מזמן, אבל היום אנחנו הולכים לפתוח עוד אחת כזה. היום אני הבאתי לסרטון את בת שלי, בייל, היא אוספת את הסמשרים האלו, אז היא יפתח איתנו ביחד ויעזור לי לגלות איזה דינוזאור יש בפנים, נכון? נכון. יאללה, אז כמו שאתם יודעים, הצבע של הרגל עצמה היא עוד אומרת לנו איזה דינוזאור יש בפנים, וכל אחת זה צבע שונה, נכון? יש 6 צבעים, ובואו נראה. אוקיי, אז מה יש לנו פה? זה בעצם החבילה הענקית הזאת, הגדולה. ויאללה. אוקיי, מוכנה בל? כן. יאללה, אז יש לנו פה דבר כזה. סליים. נכון. ועוד סליים. ומה עוד? מה זהו? סמשר אחת קטן? אוקיי. ויש פה מדבקת ספוילר. אוקיי? סבבה. מוכנים? אז בואו נתחיל עם סליים קריסטל. נראה איזה גוף יש לנו פה בפנים. יאללה. וואי. איזה דבר. מה זה? זה סליים קריסטל יש פה בפנים. ויש לנו גוף של דינוזאור פה בפנים. יפה מאוד. אוקיי, אז יש לנו פה דינוזאור כחול. אוקיי, יאללה. סליים, הסליים הוא בסדר גמור. לא נדבק לו כלום לאצבעות. הנה, אתם רואים, אני יכול להוציא אותו רגיל בלי כלום. נכון, בן? יאללה. אז בוא נשים את הסליים הזה בצד, קודם כל, ונמשיך לפתוח את זה. אבא כך. תודה. יאללה. אוקיי. אבא. יש פה נראה לי ידיים ורגליים, נכון? בוא, תוציא. בוא תראה לי. זה מה זה, רגל? כן. אוקיי, תוציא עוד מה. תראה לי פה גם. אוי, מה זה? זה כמו שלג ממש. בואו נראה מה זה. הנה, ככה זה נראה, תסתכלו. זה השלג. ובואו נוציא את כל הדברים שיש פה בפנים. אוקיי, יש פה את הרגל אחת, רגל השנייה. יש פה גם זנב קטן. הנה, זה זנב. זה נדבק על הידיים. וזהו? לא, יש פה, הנה יד קטנה קטנה ממש, לא רואים אותה. יאללה, עכשיו אנחנו צריכים למצוא עוד יד קטנה ממש כזאת, אולי תתפסנו? בואי נמצא פה, תחפשי פה. רגע, איפה זה? מרגישים משהו? כן, הנה מצאתי. ממש יד קטנה, אז תיזהרו, זה ממש קטן. לא לשכוח, לא לזרוק את זה, אוקיי? סבבה, זה אחת. ועכשיו הכי חשוב שמה שנשאר לנו, אתם רואים פה את הראש בפנים כאילו בתוך הקרח, ובוא נפתח את הספרונצ'ק. זה הדינוזאור שיש לנו, בגלל זה אמרתי ספוילר, ויש לנו פה 6 דינוזאורים כל מיני כאלו, אז זה נופל לנו זה. כבר פתחנו אם אני לא טועה כזה, נכון? וכזה. ויש רייר בון, פתחנו את זה בטיק טוק. וזה נפל עם יד האדומה, אוקיי? זה יד כתומה היה, זה יד אדומה, וזה יד כחולה ממש. מה שנשאר לנו זה יד ירוקה, צהובה, ואת התכלת. אז זה אומר שאחת, שתיים, שלוש. האלו 3 חסר לנו, אולי אנחנו נמשיך לפתוח את זה, אם כמובן תאהבו את זה. זה דבר שאמור לפול לנו. יאללה, בואו נראה. אז אם מישהו רוצה רייר, אז תדעו, ביד אדומה יש רייר. ככה, בשביל כולם לספוילרים. יאללה, אז בואו נפתח את זה, את הפרוזן סליים הזה. נפתח את זה ככה, ואת תוציא את הראש, תפרקי את הראש בפנים. טוב. יאללה. בואו תוציא את הראש. הנה, הוצאנו את הראש. ועם זה, יש משהו לעשות עם זה חברים? אולי אפשר, אבל אני לא חושב שמשהו, זה פשוט לזרוק את זה לפח. אוקיי, זה הדינוזאור. אז בואו נרכיב את הדינוזאור. אוקיי, זה הדינוזאור יצא לנו כזה. וואלה, ממש מגניב. הולך לנו לשבת באחד המדפים עם כל החבר'ה שלו. אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק. תירשמו לערוץ ותפעילו פעמון. ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי. ביי ביי.